האנשים שמאחורי הפגנות מוצ"ש בפתח תקווה, כל האמת בפנים. מיד בפרק השלישי, מהו הדבר הנורא שעשו יחד היועמ"ש מנדלבליט ועד המדינה הרי הרו? את מי מבקשים לשלוח לבדיקה פסיכיאטרית? ומי הזמין את שופטי בגץ לבוא להפגנות בפתח תקווה? כל התשובות בדקות הקרובות, העובדות שוב מדברות. גם אחרי מופע האימים שלו פה השבוע, אייבי בנימין ממשיך בכל הכוח. האיש שהביא לנו בעמוד הפייסבוק שלו את תמונת נתניהו כסגנו של היטלר, לא מפסיק. אתמול הוא מסביר מה הדבר המשותף ליועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט ולהרי הרו. הנה הדבר שמוכיח מעל לכל ספק את קשר השחיתות. תחזיקו חזק. הרי הרו ישב בלשכה עם ביבי ועם מנדלבליט במשך שנים. הוא דתי, מנדלבליט דתי, הם הלכו להתפלל ביחד, הם חברים. עכשיו, מנדלבליט לקח אותו להיות עד מדינה. מה הקשר שהם דתיים שנה. אגב? זה חלק מהזילות בדתיים כמו שראינו בהפגנה בפתח תקווה? מה הקשר דתי והוא דתי והוא דתי? הם התפללו, יש לו, הוא לא פסל את עצמו מלעסוק בנושאים שקשורים לחבריו. הם התפללו, ראיית הזהב למעשה השחיתות, הוא דתי והוא דתי, הם התפללו ביחד, מי היה מאמין? הנה לכם דרישת שלום מהשטיח על הראש כדבריו של אברהם פורט, התוקף האנטישמי, גם אליו נחזור בהמשך. החברים להפגנות בפתח תקווה כבר סלחו לו, כי הרי מה הוא כבר עשה? הנה, תראו מה כותב עוד אחד ממארגני ההפגנות בפתח תקווה, קוראים לו ישי הדס. הדס משיב לנתניהו על הפוסט שכתב ראש הממשלה על התקיפה. ישי הדס מתאר את פורט כאיש אחד בודד וכעוס וננזף בהפגנת אלפים, הוא שונא חרדים, 3 נקודות. כנראה הרבה פחות אגב מאשר אתה שונא שמאלנים. אבל הוא אדם פרטי, אבל אתה ראש ממשלה, רבק. הדס גם חותם את הפוסט הזה בגזר הדין שלו לנתניהו. זפת ונוצות וכיכר העיר. לא פחות. מי שכותב את הדברים האלה הוא כאמור עוד אחד מיוזמי המחאה בפתח תקווה. הדס הוא גם אחד העותרים לבגץ בעניין ההפגנות. עורכי דינו של הדס והעותרים הנוספים, בהם מני נפתלי, ביקשו השבוע משופטי בגץ שדנים בעתירה נגד המשטרה לבוא לפתח תקווה לפני שהם מכריעים בעניין, כדי שיתרשמו מזירת האירוע. מוצע כי בית המשפט יגיע למקום האירוע, וזאת במהלך ההפגנה במוצאי שבת, 2 בספטמבר, לאחר השעה 20:00 בערב, אבל אפשר גם במועד אחר. זו הבקשה, אל תישארו במתח, שופטי בגץ כבר השיבו, לא ראינו צורך לערוך סיור בכיכר. ישי הדס לא פועל רק בהפגנות בפתח תקווה או באמצעות עורכי דינו בדיונים האלה בבגץ, הוא וחבריו שמסבירים לנו כל הזמן שהם נלחמים בשחיתות ולמען הדמוקרטיה, גם פנו למשרד הבריאות, משרד הבריאות, שיעזור להם. הנה, לראות ולא להאמין. לכבוד הפסיכיאטר המחוזי, הנידון בקשה להמצאת הוראת הבחנה פסיכיאטרית בכפייה עבור ראש הממשלה מר בנימין נתניהו. יש לוודא כי מצבו הנפשי של מר נתניהו על ידי הגופים המקצועיים המוסמכים לכך, כלים אותם מעמידה המדינה כדי להגן על אזרחיה מפני פגיעה אפשרית על ידי מי שמוגדר כסכנה לעצמו ולאחרים על רקע נפשי. יש הרבה דברים נוראים והזויים שכותבים אזרחים ברשתות החברתיות, על אישי ציבור, משמאל ומימין. הם לא זוכים לסיקור בכלי התקשורת ובצדק, אבל זה כאן לא הסיפור. לכן בחרנו להביא את המכתב הזה, האמת בפרצוף. ישי הדס הוא אחד ממארגני ההפגנות בפתח תקווה. הוא אחד העותרים לבגץ. התקשורת מעניקה לו ולחבריו ולשליחיו יחס רציני. בנסיבות אחרות, עם מכתב מהסוג הזה, הוא לא היה זוכה לפרם אחד בודד של תשומת לב. פעילים, מפגינים, עיתונאים, רואים את המכתב הזה ושותקים. כי עכשיו הבמה כולה שלו ושל האנרכיסטים במסווה של דמוקרטים שהעבירו אתמול את הקרקס הנודד שלהם לוועידת המשפט. תודה למשטרה על כל החקירות, על המתות, על המעצרים שגורמים לאזרחים להמשיך ולהפגין בפתח תקווה. תודה, הפגנות האלה גדלות מיום ליום, משבוע לשבוע. תודה לכם, תמשיכו ככה, כל הכבוד. תודה שחשפתם את הפרצוף האמיתי שלכם. את מקדמת בחקיקה שלך וברצון שלך גירוש הפליטים. מספיק. אפרטהייד, תודה. תודה שחשפתם את הפרצוף האמיתי. אולי גם תודה על הרשתות החברתיות שמאפשרות לנו במסגרת הזאת לחשוף עוד כמה פרצופים אמיתיים,
כמו הפרצוף הזה של אברהם פורט שחשפנו כאן בתחילת השבוע. את פניו של היהודי החרדי שתקף פורט לא ראיתם בתקשורת אחרי התקיפה, וכנראה שגם לא תראו. קוראים לו אברהם נוטיק, הוא מחסידי חב"ד. אין לי שום קפדה על התוקף. עכשיו זה חודש אלול, המלך בשדה, ומראה פנים שוחקות לכולם. 40 יום האחרונים של עליית משה רבנו להר סיני, ימי רצון. קפדה, מלשון הקפדה על מעשיו של התוקף, רוצה לומר, לא שומר לו תינה. זה הרב נוטיק, עם זקן, עם כיפה, ועם אמונה יהודית פשוטה ותאורה, נקודה.